אומרת הגמרא, אמר רבי עקיבא, מהי דכתיב? מה זה שכתוב בפסוק? בבוקר זרע זרעך, ולעת ערב אל תנח ידיך. מה זה אומר? הביא אדם ילדים בצעירותו, יביא ילדים בזקנותו. אנשים אומרים, מה אני אביא? אני יודע, כן, אני צריך להביא ילדים. די, מספיק. העמיד תלמידים בצעירותו, יעמיד בזקנותו. למה? לא תדע איזה מהם יצלח. מה אתה יודע? תמשיך! אבל אני שואל אתכם שאלה. מאיפה משיגים כאלה כוחות? אתם יודעים מה זה התשובה? אמונה וביטחון. שלמות. הלב שלי שלם, מקדש ברוך הוא, ואין לי מי חלוק עליו לעולם. מה שאתה עושה, אתה מבין. אני לא מבין. נכון, ראייתי קצרה. ואני בחסדך פתחתי. אני יודע שמה שאתה עושה זה בסוף הכל טוב. אני לא מבין. אינני אמור להבין גם. על אבא לא שואלים שאלות. על אבא לא שואלים שאלות. אני רואה את המעשים שלך, ריבונו של עולם, ואני לא מבין. ואיך אמר הכוזרי, רבי יהודה הלוי לכוזרי, אם הקדוש ברוך הוא, האלוקים שלי, הייתי מבין אותו, לא הייתי רוצה שהוא יהיה אלוקים שלי. כי אם הוא כזה קטן, שאני מסוגל להבין אותו, אז מה? הגדולה זה שאני לא מבין אותו. כי הוא כל כך גדול שאני לא מבין אותו. מה זה? זה האבא הגדול. הוא יודע מה הוא עושה. מתי אנחנו לא מבינים שום דבר? העולם מלשון נעלם, הכל נעלם פה. יש מלא שאלות. אבל האמונה זה הבסיס שלנו.